מפורש, נחפש את השינוי ולהתמקד בו. אם נרגיל אותו, נראה לו, נלמד אותו, מה דעתכם שנלמד אותו את הקוביות שלכם? נלמד אותו את ארבעת הקוביות האלה, יהיה לו יחסית קל. למה יהיה לו מאוד קל? בגלל שיש פה קונטרסטים חזקים, שזה מה שהמוח שלנו קל לו מאוד לתפוס אותו כבר בהתחלה. אם אנחנו לומדים משהו אחד, מהר מאוד כשנראה לו משהו אחר, ניקח את הקוביות שלכם, כולם עוברים כתינוקות בריאים לדבר החדש. אגב, בעבודות שלו, משמר הרבה מאוד מהעקרונות האלה שמושכים תינוקות ומאפשרים לתינוקות להתחיל לראות. הראייה בהתחלה היא לא חדה וגם היא לא משוכללת. והראשית, שימו לב כבר, בשלב הראשון של העיבוד של המוח, הראשית היא דו-ממדית. אז נופל על הראשית מהעולם, וזה עובר מסלולים דרך העצב עד המוח הרגעתי, ושם צריך לבוא ייצוג. כלומר, לא רק הסיב מה עובר, לא עובר האור, עובר סיגנלים חשמליים כימיים. והאזור המוחי שרואה צריך לקבל את הסיגנלים האלו, את האותות האלו, ולהפוך אותם לחוויה. מה המסלולים האלה היהודים עושים? הם גורמים לנו לנדב, לרחש מה אנחנו רואים, כדי לעזור לנו לראות מהר. אז בעצם אנחנו חצי, אם למדנו באגם זה חצי האמן וחצי הצופה, אנחנו, כל התפיסה שלנו זה חצי מה אנחנו רואים וחצי מה אנחנו חושבים שאנחנו הולכים לראות. אדם לעולם ומלואו, אבל מנקודת המבט של חברה, מנקודת המבט הגלובלית, האדם באמת הבין בעניין פשוטה. מה זאת אומרת? אף אדם לא מרחיל בתוכו את מה שהמערכת החברתית מכילה. והחוויה שכולנו חווים עכשיו היא שלמשל אדם יכול להיות חולה ובריא, אבל ההתנהגות החברתית, ההתפשטות של מגפה והדינמיקה הזאת היא משהו שאפשר לראות רק במבט מלמעלה. אז לא נאמר שבני אדם פשוטים חס וחלילה, אבל אבני בניין שיש להם מערכת התנהגויות מסוימות, אינדיבידואליות, חוברת יחד כדי לייצר תורת חברתית. אבל זה לא נכון, יש שם עוד מרכיב אחד. המוח מורכב מ-100 מיליארד נוירונים שמחוברים ברשת אחד לשני. וכאן, אני משער שיעקב אגם היה יושב פה, היה מסכים איתי, כשאנחנו מסתכלים על הרשת הזאת, אנחנו בעצם רואים איך הרבה מאוד פרטים שלכל אחד מהם יש את הפרשנות שלו, חוברים יחד כדי לייצר תמונה שהיא הרבה יותר מורכבת והרבה יותר שלמה. המוטו שאנחנו משתמשים לו תמיד זה more is different. 100 מיליארד נוירונים זה לא הרבה נוירונים, זה מערכת חדשה לחלוטין. וזה הטריק.